אלינו עם מה שקורה באופן יומיומי בשכונת השחר בדימונה, מכת גנבות ליליות בלתי פוסקת של רכבים, גם פריצות לבתים, מה שרק אפשר בעצם. ואלמוג בוקר, כתבנו בדרום, התושבים מתלוננים שהמשטרה, למרות שהיא בהחלט מודעת לסיטואציה, לא ממש ממהרת לנסות לפתור את הבעיה הזאת, נכון? כן, שכונה תרתי משמע, זה קורה באותה שכונה בדימונה, וההתנהלות היא שכונה, כי פשוט צריך לראות את התמונות של מצלמות האבטחה מהשכונה הזאת בדימונה. תסתכל לפי זמנים, 5/2, השעה היא אותה שעה, 2 לפנות בוקר, 2:30 לפנות בוקר, השיטה אותה שיטה, הגנבים, החשודים נכנסים פנימה אל תוך הרחוב, גונבים את הרכב, אחד מהם הולך לכיוון המחסום, מרים אותו, והגנב והחבר שלו יוצאים, עוזבים את המקום עם הרכב כמובן. עוברים עוד 5 ימים, 10/2, אותה שכונה, אותו רחוב בדיוק, שוב מגיעים, שוב מרימים את המחסום, וכמובן גונבים את הרכב. לא עוברים 4 ימים, סך הכל מאז האירוע האחרון, שוב אותה שכונה, שוב אתה רואה את אותן תמונות, ואתה יודע, כשאתה מסתכל על התמונות האלה, אתה שומע את התושבים, אתה נכנס לקבוצת הוואטסאפ שלהם, ורואה כשאתה שואל אותם למי נגנב רכב, את התשובה, אם אפשר להצביע פעמיים, כי לאותה תושב נגנב רכב פעמיים במהלך חצי שנה, או במהלך השבועות האחרונים, אתה מבין כמה זה מטורף. עכשיו, למה זה מטורף? כי מאוד מאוד פשוט הרי להציב במקום הזה, דבר אחד מאוד מאוד פשוט, מערב של המשטרה שיבחן את זה, אז מה מונע את זה בעצם? יעקוב אחרי אותן חוליות ויעצור אותם. אז זה לא קורה. אנחנו פנינו למשטרה, אני אקריא לך את התגובה, אני חושב שהיא אומרת הכל. זאת התגובה של המשטרה. משטרת ישראל פועלת במשך כל ימות השנה לאכיפת החוק וגנבת כלי רכב בכל רחבי הארץ, תוך השקעת מגוון מאמצים, כוחות ואמצעים, בכדי להביא למעצרם של העבריינים ולהביאם לדין. במסגרת פעילות משטרתית יזומה, במישור הגלוי והסמוי, נתפסים ברחבי הארץ, שים לב לדקויות, ובשטחי הרשות כנופיות בגנבי רכב רבים, תוך חתירה בלתי מתפשרת למגע ולמעצרם. נמשיך לפעול כל העת וכו' וכו'. במילים אחרות, בלה בלה בלה. למה כן, בלה בלה אחלה בלה? תגובה, רק מה הקשר בינה לבין המציאות? שום דבר בתגובה הזאת לא מתייחסת לשכונת השחר בדימונה, לא מתייחסת לעיר דימונה בכלל, כי אין תשובה למה שקורה בעיר דימונה. הכי קל, אתה יודע, למתוח ביקורת ולהגיד שהמשטרת דימונה אשמה. אני לא חושב שמשטרת דימונה אשמה, אני חושב שבמחוז הדרומי צריכים להבין שאם הם מבטיחים משילות וביטחון אישי, כשקורה דבר כזה הם צריכים להקצות את כל המשאבים כדי להשכיב מערב בשכונת השחר בדימונה מדי לילה, גם אם זה שבוע רצוף, עד שתופסים את החוליה הזאת,